ערב טוב, קהל נכבד, וברוכים הבאים לטקס המרכזי לציון 52 שנה לשחרורה ולייחודה של ירושלים. הטקס הערב משלב הצדעה ללוחמים שנפלו בקרבות על שחרורה של העיר, עם השמחה שבחזרה אליה אחרי 2,000 שנות גלות. היום אנו עומדים פה, בעיר ירושלים, בירת ישראל, אשר מזה 52 שנה חוברה לה יחדיו. קהל נכבד, אל רחבת הטקס נכנסים אתה, שרת התרבות והספורט, חברת הכנסת מירי רגב, ממלא מקום יושב ראש הכנסת בטקס זה, חבר הכנסת ניר ברקת, המשנה לנשיאת בית המשפט העליון, השופט חנן מלצר, כבוד ראש העיר מר משה ליאון, יושב ראש מועצת המנהלים של גבעת התחמושת מר מנחם לנדאו. חג שמח. הנה הם מגיעים, הקופסה השחורה הגיעה, לא הרגע שעשו. Thank you.
אנחנו נתחיל בעוד דקה וחצי, אנחנו ממתינים לכניסת ראש הממשלה. תודה. ואתה, גבירותיי ורבותיי, אל רחבת הטקס ייכנסו כבוד ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו, ורעייתו, הגברת שרה נתניהו. תודה לבן סנוף. לשירת התקווה, הקהל מתבקש לקום.
נא לשבת. לוחמים רבים נפלו על שחרורה של ירושלים, שילמו את המחיר הכבד מכל, ובגופם אפשרו את הגשמת החלום. כנגד 182 הנופלים בגבעת התחמושת, במערכה על ירושלים במלחמת ששת הימים, שתולים במתחם גבעת התחמושת 182 עצי זית. את אבוקת הזיכרון ידליק סרן במילואים רפאל כהן, אחיינו של תורה יוסף יחזקאל יוחאי זכרו לברכה, שלחם בחטיבת הצנחנים ונפל בקרב. רפאל משרת ביחידת הובלה בשירות מילואים פעיל. יחד עמו יעלה סמל ראשון אופק סוויסה, נכדו של נתן ג'רד זכרו לברכה, שלחם בחטיבת הצנחנים. כיום משרת אופק בגדוד דוכיפת של חטיבת כפיר. תרועה תזכור. יזכור מפי סגן אלוף במילואים קטרי מעוז. סגן אלוף במילואים קטרי מעוז, מנכ"ל המרכז למורשת מלחמת ששת הימים. מעוז ומר מנחם לנדאו, יושב ראש התאגיד בגבעת התחמושת, מקדמים את שימור מורשתה של מלחמת ששת הימים לדורות הבאים. יזכור. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא הגנה לישראל, וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, וכל אנשי קהיליית המודיעין והביטחון, ואנשי המשטרה, אשר חרפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל אלה שנרצחו בארץ ומחוצה לה, בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש אשר נספו במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. נא לשבת. השנה בחרה ועדת השרים לסמלים ולטקסים ברשותה של השרה מירי רגב כי הנושא המרכזי לשנת העצמאות ה-71 של מדינת ישראל יעמוד בסימן ההצדעה לרוח הישראלית. הקרב אשר התקיים פה בגבעת התחמושת לפני 52 שנה וקרבות העיר ירושלים כולה הם ביטוי מובהק לרוח הישראלית והייחודית של לוחמנו ושל אנשינו. רוח זו מורגשת במלוא הדרה בין ההמון הרב גוני הפוקד את הכותל מדי יום. חזקות הן, אבל השתיקה
עוד יותר. אמרה לי ציון הר הבית, שתקה לי הגמול והזכות, ומה שזהה תודה ללהקה הצבאית ולזמרי המקהלה. לכל אחד יש שיר שהולך איתו. עולם מלא רגש כתוב ומדויק, שאליו אפשר לברוח כשהמילים נגמרות. כירושלמית, אני מתחברת לשירו של יהודה עמיחי, תיירים.
אנחנו רגילים להתייחס אל ירושלים כסמל, לאהוב אותה ולריב עליה בסיסמאות. לפעמים אנחנו שוכחים שירושלים היא גם בית, למאות אלפי תושבים שמתעוררים יום-יום בבוקר אל הנופים שלה. אם היינו יכולים להתייחס אל ירושלים קצת יותר כבית ולהתנתק קצת מהמילים הגבוהות, אז אני בטוחה שהיה הרבה יותר טוב לכולנו ולתושבים שלה בעיקר. ביקורי אבלים הם עורכים אצלנו. יושבים ביד ושם, מרצינים ליד הכותל המערבי, וצוחקים מאחורי וילונות כבדים בחדרי מלון. מצטלמים עם מתים חשובים בקבר רחל, בקבר הרצל ובגבעת התחמושת. פעם ישבתי על מדרגות ליד שער במצודת דוד. את שני הסלים הכבדים שמתי לידי. עמדה שם קבוצת תיירים סביב המדריך, ושימשתי להם נקודת ציון. אתם רואים את האיש הזה עם הסלים? קצת ימינה מראשו נמצאת קשת מהתקופה הרומית. קצת ימינה מראשו. אבל הוא זז. הוא זז. אמרתי בליבי, הגאולה תבוא רק אם יגידו להם, אתם רואים שם את הקשת מן התקופה הרומית? לא חשוב, אבל לידה, קצת שמאלה, ולמטה ממנה, יושב אדם שקנה פירות וירקות לביתו. להזמין את כבוד נשיא המדינה, מר ראובן רובי ריבלין, לשאת דברים. משפחות שכולות יקרות, ראש הממשלה בנימין נתניהו ורעייתו, ממלא מקום יושב ראש הכנסת חבר הכנסת ניר ברקת, שופט ממלא מקום נשיאת בית המשפט העליון חנן מלצר, שרים, חברי כנסת, השר לענייני ירושלים אלקין, ראש העיר משה לאון ורעייתו, מפקד פיקוד המרכז, אלוף נדף פדן, ראש אגף הדרכה במשטרה, ניצב אבשלום פלד, יושבת ראש ארגון אלמנות ויתומי צה"ל שלנו, תמי שלח, יושב ראש מנכ"ל המרכז למורשת מלחמת ששת הימים, קטרי מעוז, יושב ראש מועצת המנהלים של גבעת התחמושת מנחם לנדאו, וקצ'ה שלנו שתמיד עוד שנים רבות תהיה איתנו, תושבות ותושבי ירושלים, חיילים וחיילות, מכובדיי כולם, אחיי ואחיותיי, אוהביה של ירושלים, 52 שנה מאז שוחררה העיר. 52 שנה מאז רטט ליבם של מיליוני יהודים בארץ ובעולם לשם הקריאה הר הבית בידינו. 52 שנה מאז עמדנו על פסגת הר צופים, זו המובלעת ששוחררה, המובלעת שבין 48 ל-67, עומדים שם נוגעים בחלום בירושלים המאוחדת. בנאום שנשא רמטכ"ל המלחמה יצחק רבין זכרו לברכה הוא אמר, העם כולו עמד נפעם ורבים אף בכו לשם הבשורה על כיבוש העיר העתיקה. מאמץ הלחימה, החרדות שקדמו לה, תחושת הישועה והנגיעה שנגעו הלוחמים הישר אל תוך ליבה, לב האומה של ההיסטוריה היהודית. כולם הפקיעו את קליפת הבושה והנוקשות ועוררו מעיינות של רגש והתגלות רוחנית, כך אמר יצחק רבין. אבל גם המחיר
היה כבד. כבד ונורא. יותר מ-180 חיילי צה"ל, בהם חבריי מהחטיבה הירושלמית, לוחמי חטיבת הראל ומחטיבת הצנחנים, חטיבה 55 המפוארת, נפלו בקרבות לשחרור העיר. כאן, בקרב הנורא בגבעת התחמושת, בסמטאות העיר העתיקה, בארמון הנציב ובשאר חלקי העיר. אין מרפא לכאב המשפחות, לגעגוע שנפער בלב. בירושלים תנוחמו. יקירותיי, יקיריי, מורותיי, מוריי ורבותיי, 52 שנה אחרי הניצחון, השגרירות האמריקאית עלתה לירושלים. הוסר החרם הבינלאומי בירושלים בירת ישראל. זה הזמן להודות לנשיא טראמפ ולעם האמריקאי כולו על ידותו האיתנה ועל החלטתו פורצת הדרך. לשמחתנו, ההכרה בירושלים כבירת ישראל מחלחלת ללבבות כולם. שגרירויות נוספות עלו לירושלים, וללא ספק יהיו עוד ועוד שגרירויות שיעלו לירושלים. אבל לצד זה, כן, גם לנו הירושלמים וכל אזרחי ישראל, גם לנו יש משימה. גם אנחנו חייבים להכיר בירושלים כבירתנו המאוחדת, מזרח ומערב, מערב ומזרח. משורר ירושלים, יהודה עמיחי, כן, בן 49, כאן בשוחות מול גבעת התחמושת, עומד ונכון לבלום התקפה של חטיבה 27 הירדנית, ועומד שם עד שמגיעים הצנחנים על מנת לשחרר את גבעת התחמושת. יהודה עמיחי, שזכה עוד לפתוח את המוזיאון כאן, כתב, ובשמי העיר העתיקה, עפיפון, ובקצה החוט, ילד. ילד שלא ראיתי אותו, בגלל החומה. החומות בין שני חלקי העיר נפלו ב-67. האם היום אנחנו רואים את הילד שבקצה החוט? והאם הילד האוחז בחוט יכול להרים מבטו ולראות אופק בעיר ובמדינה שבהן הוא חי? כן, ירושלים פורחת. פורחת כפי שלא הייתה מעולם, אם כי ניתן לשפר. חרדים לצד חילונים, עולים חדשים לצד ותיקים, זקנים וזקנות יושבים ברחובותיה. שוק מחנה יהודה שוקק חיים ביום ובלילה. צעירים ממלאים את נחלאות ואת בקה, את מגדלי ההייטק ואת מרחבי העבודה. היזמים הירושלמים קוצרים שבחים, והתיירים לא מבטרים ולא יוותרו על ביקור כאן. אבל אבוי לנו אם הפריחה והסגסוג בירושלים יעצרו במקום שפעם עבר גבול. אוי לנו אם הצמיחה והחדשנות ידלגו על מזרחה של העיר ועל תושבי הערבים. אמת, יש שינוי. הממשלה והעירייה החלו בפעולות משמעותיות בשנים האחרונות לסגירת פערים. התקבלו החלטת ממשלה תקדימית לפיתוחה של מזרח ירושלים, ויש תוכנית חומש ממשלתית לשיפור החינוך. אבל הדרך עוד ארוכה, ואנחנו חייבים לוודא שאנו עוברים מדיבורים ומתוכניות מצוינות למעשים, לבניית מדרכות, תאורה, טיפות חלב, גנים ציבוריים ובתי ספר. אנחנו עדיין מדברים
על מזרחה של ירושלים ועל מערבה, כאילו מדובר חלילה בשתי ערים שונות. ולא היא, יש רק עיר אחת, אחת היא ירושלים. כן, יש את מערבה ויש את מזרחה, אבל אחת היא ירושלים, אחת היא ואין בלתה. 52 שנים מאז הגישו לנו הלוחמים, שחלקם נמצאים איתנו כאן היום, הגישו לנו את העיר. ואנחנו עדיין רק בתחילתו של תהליך עומק יסודי של איחוד העיר. ואת התהליך הזה חייבים להאיץ. יקירותיי, יקיריי, אחיי ואחיותיי, אל לנו לשכוח, כפי שאומר המשורר חיים גורי, אל לנו לשכוח את ירושלים של מטה. עלינו לוודא שכל משרדי הממשלה יעלו לעיר ולעשות מאמץ לבנות מתחם שבו יתאחסנו השגרירויות העתידיות. אך מעל הכל, מעל הכל עלינו לאחד את ירושלים ולעשות הכל כדי שהקהילות השונות החיות ופועלות בתוכה יכירו זו את זו, ידברו זו עם זו ויחיו כאן חיים טובים יחד. חג ירושלים שמח, חג שמח ירושלים. רק במלחמת השחרור, בבוקרו של ליל הסדר תשנחית בירושלים, ואני עדיין רק ילד. מאז לא חדלתי להתאבל עליו, על האיש הצנוע והנפלא הזה. כילד בכיתי, וכמבוגר תלשתי בהחווה ימים מיותרים מפנקס חיי. כך, אפני כל מהלך חיי, התגעגעתי אליו שישוב וישלים את אותם סיפורים ששכח להדים אותי בהם בילדותי. אלא שאבא מוסיף ומתעכב בשמיים, אפשר מצא את אלוהים ראוי ממני להזין לסיפוריו. ונותרתי עם התפילה, עם הכמיהה שאותה ביטאתי בהרבה מספריי, וכן בפסוקים שבהם גם חתמתי את ספרי אדם שב אל ביתו, ואני אצטט מתוכם. בשכונת הבוחיים שלי יש עדיין ריח. אנשים יושבים בה על שרפרפי העץ ומעלים אש בנרגילות. פעמים הרבה בא אני אצלם, יושב עמם על אחד הארגזים העזובים בשמש ועוצם את עיניי. ואמא אז יוצאת כמו מתוך נס תשיעי של חנוכה ומגש הנחושת כבד בידיה. תפוזים חמים, תמרים שחורים ומעט סמוקי תימן שמהם טועם אלוהים בנעילת יום הכיפורים, קודם שחותם את כולנו לחיים טובים ולשלום. ואמא אז מפטירה בשמחה ואומרת, אל תאכלו את הכל ילדים, עוד מעט יצא גם אבא, אדם שב אל ביתו. אני מתכבדת להזמין את ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו. מכובדי נשיא המדינה ראובן ריבלין, מכובדיי ממלא מקום יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת ניר ברקת, חבר הכנסת וראש העיר לשעבר, המשנה לנשיאת בית המשפט העליון השופט חנן מלצר, שרת התרבות והספורט בירי רגב, השר להגנת
תודה מירי על האירועים האלה והאחרים ששנת עצמאותנו. השר להגנת הסביבה, ירושלים ומורשת, זאב אלקין, סגן שר הביטחון, הרב אלי בן דהן, מפקד פיקוד המרכז, אלוף נדב פדן, ראש אגף ההדרכה במשטרה, ניצב אבשלום פלד, ראש עיריית ירושלים, משה לאון, יושב ראש מועצת המנהלים של גבעת התחמושת, מנחם לנדאו, מנכ"ל המרכז למורשת מלחמת ששת הימים, סגן אלוף במילואים קטרין מעוז, יושבת ראש ארגון אלמנות ויתומי צה"ל תמי שלח, לוחמי צה"ל בעבר ובהווה, הלוחמים שלחמו כאן, קצ'ה, נמצא כאן. כל הכבוד לך. כל הכבוד לך. בהרכנת ראש אנחנו אומרים את זה. מכובדיי, הצבי ישראל על במותיך חלל, איך נפלו גיבורים. גבעת התחמושת היא במה מרכזית וחשובה, במת קבורה שעליה נפלו גיבורים, עליה נפלו יקירנו משחררי ירושלים לפני 52 שנה. כאן הם הסתערו בעוז רוחם על מבקשי נפשנו. כאן גילו נחישות עילאית תחת אש תופת. כאן לחמו פנים אל פנים בתעלות האבן כאן מאחורינו. כאן השיגו ניצחון, ניצחון שיזכר לדורות. כמוהם נהגו לוחמינו ביתר חזיתות המערכה. תעוזתם והקרבתם הביאו לנו תשועה כבירה. כל העם מרכין ראש לזכרם, כל העם מחבק את המשפחות השכולות. ששת ימי התהילה ביוני 67 היו היפוכם של הימים שקדמו למלחמה. הגורמים הקיצוניים באזורנו חרחרו מלחמה. הם איימו בוקר וערב להשמיד את מדינת ישראל. החשש והמועקה הורגשו בכל בית. חרב חדה הונחה על צווארנו. ואז קרה משהו מופלא. אז התפרצו מתוכנו עוצמות אדירות. התלכדנו אל מול ההתגרות השחצנית, הסרנו מעלינו את עניבת החנק, ניפצנו את אשליות האויב שהוא יחריב את מדינתנו. איזו כברת דרך עשינו מאז. אני יכול לומר לכם היום, רציתי להגיד בפה מלא, אבל אני אומר לכם בחצי פה, כי אינני יכול למסור לכם את כל המידע, אבל מספר רב, גדול מאוד, של מדינות ערביות ומוסלמיות כבר התפכחו מאז, וכיום, בזכות עוצמתנו, הן משתפות איתנו פעולה באופן חסר תקדים. העוצמה שלנו מפלסת את הנתיב האמיתי לדו-קיום ושלום. כי בעון האיבה הישן מפנה את מקומו לקרבה חדשה. אנו כמובן מברכים על כך, אנחנו עוסקים בכך יומם ולילה, במיוחד בלילה, ובד בבד אנו נשארים מפוכחים ודרוכים. יש עדיין מי שמאיים להשמיד אותנו, יש מי שטרם נגמל מן הקנאות הרעילה. אני רוצה לתת לכם נתון אחד שימחיש לכם על מה אנחנו מדברים. איראן מעבירה מדי שנה לבן חסותה, החיזבאללה, 700 מיליון דולר. אבל היא עושה זאת בדרכים שונות, כולל בדרך ההונאה. משרד החוץ האיראני מעביר במסגרת זאת למעלה מ-100 מיליון דולר לידי ארגון הטרור. הכסף מועבר בכיסוי דיפלומטי, כביכול בצורה תמימה, ללבנון, ואז משם לחיזבאללה. סכומי עתק אלו משמשים לתדלוק התוקפנות הבלתי נגברת של איראן וגרורותיה באזורנו.
את זה יודעים שאיננו, את זה יודעות כל מדינות ערב, וזה אחד הדברים שמביא אותם לקרבה מחודשת איתנו. איננו מזלזלים באיומיה של איראן, אבל גם איננו נרתעים מהם. כמי שינסה לפגוע בנו, ייפגע בצורה קשה פי כמה. הוכחנו זאת פעמים רבות בתולדות מדינתנו. הוכחנו זאת רק אמש. הוכחנו זאת בשש היממות המופלאות שהחזירו אותנו לחבלי מולדת עתיקים. קראתי עכשיו את ספרו של ההיסטוריון סיימון סבג מונטפיורי, ירושלים, הביוגרפיה. צריך לקרוא את זה כדי לראות את רצף הדורות, מה שהתרחש כאן. לפני 3,000 שנה, בימי דוד ושלמה, את זה הרי אנחנו מכירים, הפכנו את ירושלים לבירתנו. אנחנו אלו ששזרנו בה את הנוי והיופי עם הרוח והקדושה. מה היה כאן אחרינו? בדורות הגלות, עד ששבנו לקור מחצבתנו, ירושלים עברה מיד ליד, מיד ליד. אני הכרתי את ההיסטוריה הזאת, אבל לקרוא אותה בפרטי פרטים, זה נותן שיעור מופלא להמשכיות שלנו, לא לאקראיות, לא למסירה, ואחר כך לקחת מחדש, ואחר כך לנטוש, להמשכיות שלנו. שליטים רבים חוללו בירושלים מרחץ דמים, הם דרדרו אותה לניוון, לשקיעה, לחורבן. וגם אלה שבנו אותה, מעולם לא הכריזו עליה כבירתם. מונטפיורי מצטט את ווינסטון צ'רצ'יל, שבתחילת שנות ה-50 אמר לאחד מפקידיו, אתם חייבים להניח ליהודים לקבל את ירושלים, הם אלה שפרסמו את שמה, לדעתי זה תרגום לא טוב. הוא אמר, give Jerusalem to the Jews, they're the only ones who gave it any meaning. הבנתם? הבנתם. הוא תפס את הנקודה בכל הדורות, בכל ההחלפות והכיבושים והרציחות והמאבקים. עם אחד. נתן לירושלים את המשמעות האמיתית שלו, שלה. ועם אחד חזר לקור מחצבתו ולבירתו. אבל זה לא בא מיד. כי בשנים הללו, אחרי מלחמת העצמאות, ירושלים נותרה חצויה ופצועה. הנשיא ריבלין בוודאי זוכר, כפי שאני זוכר, את המציאות הקודרת בירושלים המחולקת, גדרות של תיל תוקרני. קירות מגן עם פתחי ירי, שטחי הפקר שבתוכם חורבות וגלי אשפה, שורות של מוקשים. הקו העירוני, כך קראו לזה, הקו העירוני ביטר את בירתנו. בשער מנדלבאום השלט זעק, גבול לפניך. המשורר הגדול אורי צבי גרינברג השווה אותו לשער טיטוס ברומא, שער החורבן. הוא כתב, הפצע המחותך בידי טיטוס, עוד פתוח, שוטט דם. ירי צלפים מן העבר האחר הפיל בנו חללים בשכונת ממילה, בשכונת שמואל הנביא, בהר הצופים, ברמת רחל. אלופים עלו בחגים ובצומות להר ציון. אז אמר יורם גאון, חייב להגיד מאוהבי הגדולים של ירושלים, יורם גאון מספר שאביו, משה דוד גאון, זיכרונו לברכה, אמר לו, על גג הר ציון, הוא אמר לו, אני מקנה בכל יונה שיכולה להגיע בכנפיה לכותל. הכל היה לכאורה במרחק נגיעה, הכל היה למעשה רחוק ומנותק. ואז באה אותה שעה היסטורית שלא תשכח, מלחמת ששת הימים. המגע המחודש עם אבני הכותל הצית שלהבת עצומה בלבבות. צנחנים ספוגי אבק, ספוגי זיעה, פשוט בכו, הם התרפקו בדמעות
על האבנים ועל הקיר, קיר הנצח, וכולנו דמנו איתם. אני זוכר, מי לא זוכר, איך הרגשתי כשמוטה גור הכריז הר הבית בידינו. קודם התרגשנו בהתרגשות שנגע באמת בשורשי הקיום שלנו כיהודים, ואחר כך עקדנו ושרנו במקלטים. בכל העולם היהודי התודעה הלאומית קיבלה תוספת כוח סוחפת של כבוד וגאווה. ידידיי, מאז ועד היום, בכל יום, יש בירושלים חדש תחת השמש. ירושלים אינה קופאת על שמריה, בדיוק להפך. היא נבנית ומתפתחת בצורה מרשימה. הקיום הלא טבעי של עיר שסועה ומאוימת התחלף במציאות של עיר תוססת ושוקקת חיים, ויש הרבה עבודה עוד לעשות, הנשיא צודק. אני מבקש לומר לכם דבר אחד. בלי השורשים שנשלחים אל קרקע המולדת, עץ החיים של עמנו לא יחיה. ובלי הענפים שנשלחים השמיימה, העץ לא יפרח. בלי האמונה והמורשת, אין מדינה. ובלי החדשנות והמדע, אין אופק. ירושלים ותל אביב, תל אביב וירושלים. זהו החזון הציוני השלם. כמובן עם יישוב הארץ כולה. אבל בשנים האחרונות קורה דבר מופלא בירושלים. החדשנות והיזמות והמדע מגיעים בכל עוצמתם אל ירושלים. המדע היה פה קודם לכן. אבל אתם רואים התפתחות כבירה. בונים את רוב העסקים החדש בכניסה לעיר, מקימים קריות של מדע והייטק. ירושלים מדורגת כאחד מערי ההייטק הצומחות בעולם. איזה התפתחות נהדרת, איזה דבר נפלא. מטפחים תרבות, אומנות, ספורט, בילוי, פנאי, ובמקביל אנו משקיעים במורשת, משקמים את בית הכנסת תפארת ישראל ברובע היהודי, מחזירים את הביטחון להר הזיתים, משלבים את עולם התורה עם עולם העתיד. אדוני ראש העיר משה לאון, היום ישבנו בישיבת ממשלה ודיברנו כיצד נמשיך את כל הדברים הללו, את השילוב המופלא הזה. אנחנו נמשיך בו בעוצמה ובשותפות כפי שעשינו בעבר. נפעל לשפר את איכות החיים של כל תושבי ירושלים, כל תושבי ירושלים, בכל חלקיה. אני אומר את זה כירושלמי בן יומיים, הגעתי הנה בגיל יומיים, מתל אביב דרך אגב, שלושת ילדיי נולדו פה, ואני חייב להגיד לכם שאני מרגיש שמשהו נפלא קורה כאן. משהו נפלא קורה בעיר ונותן אופק לכל תושביה ולכל אלה, לכל אוהביה. כל מי שאמת בלבבו יודע שרק בזכות ישראל החופשית והדמוקרטית נשמרת זכות הפולחן של מאמיני הדתות השונות. ולכן בצד בניין ירושלים במישור הפיזי, אנו מוסיפים לבצר את בניין האמת אל מול מכחישי האמת. ירושלים הייתה ותהיה תמיד בירת ישראל. ותודה לך שוב, הנשיא טראמפ, על שהכרת באמת הפשוטה הזאת והעברת את שגרירות ארצות הברית כאן לירושלים. הנשיא טראמפ הכיר בעוד אמת אחת. הוא הכיר בריבונות ישראל ברמת הגולן, ששוחררה במלחמת המגן, אותה מלחמת מגן של 67, ובשבוע הבא נציין זאת בטקס חגיגי ברמת הגולן. ההחלטות הללו של ממשל ארצות הברית מתבססות על הכרה במציאות, לא על אשליות שווא להחזיר את המצב לקדמותו. הכרה בינלאומית רחבה בירושלים כבירת ישראל היא שתקדם את היציבות והשלום. ולשמחתי, ההבנה הזאת אכן מחלחלת בהתמדה
לנציגויות של מדינות מאמריקה הלטינית ומאירופה, ואני מקווה לעוד ועוד נציגויות ושגרירויות בבירתנו. ביום איחוד ירושלים מלווה אותי ידיעה עמוקה. עלינו להכיר תודה מיוחדת על הזכות לחיות בירושלים העכשווית. אנחנו מגשימים את חזון הדורות. אנחנו מעלים את ירושלים על ראש שמחתנו. אנחנו מתלכדים באהבה עמוקה לבירתנו. אנחנו מגשימים את הכתוב בתהילים, בכל רינה ותודה, המון חוגג. חג שמח לירושלים, חג שמח לבירת ישראל. תודה לראש הממשלה. בכל הזדמנות מעלים אנו את ירושלים על ראש שמחתנו. כי אפשר להוציא את האדם מירושלים, אך אי אפשר להוציא את ירושלים מן האדם. אם היו בי מילים לתאר, אז לבטח הייתי אומר שיש בך הכל, את הקודש בחול. אם היו בי מילים לתאר, אם היו בי מילים לתאר, אז לבטח הייתי אומר שאת ים של מהות, את רגעי משמעות. אם היו בי מילים לתאר, יחידה שלי, או יחידה שלי, מה כוחן של מילים מול כוחך, השבילים שלך בשבילך, או בשבילך. אם היו בי מילים לתאר, אז הייתי אולי מבטר על כבודי לכבודך, מייחד ייחודך. אם היו בי מילים לתאר, אם הייתי טיפה קצת יותר מחסומים, אז הייתי שובר ומוצא בדרכים שבהן נשפחים רגשותיי הכנים ביותר. יחידה שלי, או יחידה כוחן של מילים מול כוחך, השבילים שלך בשבילך, או, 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 בשבילך. יחידה שלי, או יחידה שלי, מה כוחן של מילים מול כוחך, השבילים שלך בשבילך. אלפי דורות חלמתי עלייך, לראות, לזכות באור פנייך. ירושלים, ירושלים, האירי פנייך לבנך. ירושלים, ירושלים, מחובותייך אבנך. יחידה שלי, או יחידה שלי, מה כוחן של מילים מול כוחך, השבילים שלך בשבילך, או, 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 בשבילך. לפני כמה שנים יצא לי להתראיין לאיזושהי כתבה. בכתבות מהסוג הזה אתה חוזר לבית ספר שבו גדלת ולשכונה,
ובאמת חזרנו לשכונת הקורדים, והרגשתי קצת קזבלן באותו רגע. ואחת מהשאלות שנשאלתי שם זה למה אני מתגעגע. אני זוכר שאמרתי שאני מתגעגע לסבא וסבתא ולפשטות שהייתה אז בשכונה. ואז אמרתי איזשהו משפט שאני אפילו לא יודע למה אמרתי, שאני מתגעגע אל עצמי. וכמה ימים אחרי זה צפתה בכתבה חברה טובה שלי ושלחה לי את הקטע הזה של שולמית הר אבן, שהרגשתי שממש מגדיר את הילדות שלי. עיר שאתה הכי בתוכה וקמה אליה, שבה אתה הכי עצמך ומתגעגע אל עצמך. כל מה שתשיג ידך תחזור ותרצה אותו מרחוק. כפילות שהיא היא העיר. תמיד דבר ובבואתו הפוכה. תמיד שמיים משקפים כיפת סלע גזורה מתוכם. נערת הערב הרחבה על הבתים משקפת את גגותיהם מלהפך. אנשים קרבים ומרחקים כבמרות. עוד רק כמה גגות מופזים, עוד רק ראשי הצריכים. ערב בא בסחף געגוע, ואז אתה יורד לידך בכיכר ציון שאורותיה נדלקים, וקונה אצל הסודני בא לצלק את צרור גבעולים של חמלה מלאנה מחומם בגחלים. ואוכל כאילו יותר לא יהיה אוכל. ולא תהיה אתה. רק הרעב הזה שהוא רעב שלם. כזה שצריך לחלוק עם ידיד. כי הכל בו, גם הערב הזה, למעלה ממידת אדם לבדו. אני מתכבדת להזמין את ראש עיריית ירושלים, מר משה ליאון, לשאת את דבריו. טוב, את האמת, אני נרגש. נשיא המדינה, מר ראובן ריבלין, ראש הממשלה מר בנימין נתניהו והגברת שרה נתניהו, ממלא מקום יושב ראש הכנסת חבר הכנסת ניר ברקת, ראש העיר ירושלים לשעבר, ששוב פעם אני רוצה להודות לך על כל מה שעשית עבור העיר, ועשית הרבה. תודה רבה לך. המשנה לנשיאת בית המשפט העליון, כבוד השופט חנן מלצר, שרת התרבות והספורט הגברת מירי רגב, השר להגנת הסביבה, ירושלים ומורשת, השר זאב אלקין, שגם אתה עשית רבות למען ירושלים, ותודה לך. חברי כנסת יקרים, לוחמים יקרים, משפחות שכולות, תושבי ירושלים היקרים, מכובדיי כולם. ילד הייתי כבן שש, כאשר פרצה מלחמת ששת הימים. ילד הייתי, אבל אני זוכר היטב את רגעי הדאגה וההמתנה, ולצידם את רגעי השמחה והאושר. אני זוכר היטב איך הערצנו אתכם, הלוחמים משחררי ירושלים. אני גם זוכר היטב את הפעם הראשונה בה צעדנו אל הכותל המערבי, כותל הדמעות, ונגענו באבניו. לא חלמתי אז שיום יבוא ועולה של ירושלים יוטל על כתפיי. היום אני עומד כאן יחד איתכם, לוחמים, מגיני ירושלים לדורותיהם, משחררי ירושלים, משפחות שכולות, תושבי ירושלים ואוהביה, וחוזר יחד איתכם על השבועה הנצחית לירושלים. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. מכובדיי,
כשקיבלתי על עצמי את השליחות לשאת בעולה של ירושלים, קיבלתי על עצמי את האחריות להיות ראש עיר של כולם. ראש העיר של כל תושבי ירושלים. היו שטענו שזו משימה בלתי אפשרית, אבל האמנתי ואני מתחייב להיות שליח של כל תושבי ירושלים. אני מתחייב להיות שם בשליחותכם, בשבילכם, בשביל כל אחד ואחת מכם. להאמין, לפעול ולעשות כדי שירושלים תהיה עיר של כל תושביה ואוהביה. שירושלים תהיה עיר של אחדות ושל שלום. שירושלים תהיה עיר ששייכת לכל אחד ואחת מאיתנו. חכמינו לימדונו, ירושלים לא נתחלקה לשבטים. אין בירושלים שבטים, וירושלים לא שייכת לשבט זה או לשבט אחר. ירושלים שייכת לעם ישראל כולו. ירושלים היא עיר שעושה את כל ישראל חברים. ירושלים שייכת לכולנו, חילוניים וחרדים, דתיים ומסורתיים. ירושלים היא עיר שבה חיים יחד תושבי כל העדות, בני כל האמונות, יהודים ושאינם יהודים, מתוך כבוד ואחווה. כראש העיר קיבלתי על עצמי לשמור ולכבד את אופייה המיוחד של ירושלים כעיר הקודש, קריה נאמנה. אבל יחד עם השמירה על הסטטוס קוו המכבד את ירושלים, אנחנו נעשה כל מאמץ לפיתוחה המתמיד של ירושלים, ירושלים של מטה. אנחנו נשפר את הרחובות ואת הכבישים. אנחנו משקיעים ונשקיע בניקיון ותעסוקה. אנחנו נמשיך בפיתוח של גני השעשועים ומוסדות החינוך. ורק לאחרונה חתמנו יחד עם ראש הממשלה ושר האוצר הסכם גג להקמת 23 אלף יחידות דיור בירושלים. לא באנו לדבר, באנו לעשות. ויחד עם כל שותפיי בעירייה, אנחנו ממשיכים בתנופת עשייה. כבר כעת אין שכונה אחת בירושלים שבה איננו משקיעים מאמץ על בטיפוח ובפיתוח שלה. אנחנו משקיעים הון עתק ביחד, למעשה בזרועות משולבים עם הממשלה, בחיבורה של מזרח ירושלים. בחיבורה של מזרח ירושלים למערכת ביוב מודרנית, במודרניזציה של השכונות, בבניין בריכות ומתנסים, ועושים מאמץ לקידום החדשנות במערכת החינוך הירושלמית. בין היתר, הצבנו לנו מטרה ברורה להעלות את רמת הלימודים במזרח ירושלים ולהכניס עוד ועוד תלמידים למערכת החינוך הישראלית. אנחנו מכבדים את זהותו של הנוער המזרח ירושלמי, אדוני הנשיא, אבל אנחנו רוצים שהוא ילמד ברמה גבוהה שמתאימה למאה ה-21 ולא יגדל בשום אופן על ספרי ההסתה של הרשות הפלסטינית. האתגרים הם אדירים. אינני מתעלם מהם. אין זה מכבודה של ירושלים ואין זה מכבודה
של מדינת ישראל כאשר ירושלים יורדת מטה במדד הסוציו-אקונומי. אין זה מכבד ואין זה מכבודה של ירושלים כאשר יש המכנים אותה בירת העוני של מדינת ישראל. אבל אנחנו נשבענו שלא נשכח את ירושלים, ואם פעם נלחמנו על שלמותה ועל אחדותה, היום אנחנו נאבקים כולנו יחד על מעמדה, על צמיחתה ועל שגשוגה. אני ביחד עם הנשיא וראש הממשלה רוצה מכאן להודות שבשנה שעברה העבירה ארצות הברית הגדולה שבידידותינו את השגרירות שלה לירושלים. ובהחלט אני רוצה להודות כמו כולם לנשיא טראמפ. תודה לך אדוני הנשיא, ידידה הגדול ביותר של מדינת ישראל, שהבטחת וקיימת. ירושלים תזכור ותוקיר אותך לנצח. במקביל, חוברה ירושלים למרכז הארץ ברכבת מהירה. עולי רגל מהארץ ומהעולם פוקדים את שערי העיר במספרים בלתי נתפסים. ויהודים מכל רחבי העולם מרגישים ואומרים, כאן זה בית, כאן זה לב, שבט אחים ואחיות. רק החודש השכן און עתק בניקיון השכונות במזרחה של ירושלים לקראת חודש הרמדאן, וזאת לטיפוח, לצד טיפוח הרחובות ורוח של הטקסים הממלכתיים ביום השואה, יום הזיכרון, יום העצמאות, והיום יום ירושלים שעבר עלינו בשלום. לפני שבועיים רכבו אלפי רוכבי אופניים בהרים סביבות ירושלים, והיום לקראת ערב נערכנו למאות אלפי חוגגים בעיר במצעד הגדלים. אין בירושלים רגע דל, ידינו מלאות עשייה. מכובדיי, 52 שנים לאיחודה של ירושלים, מטרופולין ירושלים ניצב כיום בצומת דרכים דרמטי לעתידה, שלומה, אחדותה ושגשוגה. אני בטוח, ראש הממשלה, שהממשלה הבאה שתוקם בראשותך תמשיך להיות מחויבת ומגויסת על מנת לעשות הכל לפיתוחה של ירושלים. אם נדע לעבוד יחד, ירושלים תשנה את פניה. היא תיראה יפה יותר, נקייה יותר, מאוחדת יותר, נגישה יותר, עם פתרונות דיור שישאירו את הנוער הירושלמי ויתנו לו אופק של צמיחה ותעסוקה. עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש משענתו בידו מרוב ימים, ורחובות העיר ימלאו ילדים וילדות משחקים ברחובותיה. חג ירושלים שמח. בחרתי לקרוא פסוק פשוט, פסוק מוכר, פסוק ידוע, פסוק שאני משערת שרובכם מכירים. אבל לפעמים צריך וכדאי להתעסק גם בידוע. לפעמים יש לנו נטייה להתעסק דווקא במה שאין לנו, דווקא במה שחסר לנו, וזה טבעי, ברור שאנחנו נתמודד ונתעסק עם הבעיות שלנו ולא נתכחש להן. אבל יום ירושלים, אולי זאת ההזדמנות להתעסק במה שיש לנו, ויש לנו כל כך הרבה. יש לנו כל כך הרבה. הפסוק הזה, הפסוק שבחרתי, מבטא את הפנטזיה של נביאי ישראל אודות ירושלים. מדהים לגלות שכשהנביאים מפנטזים ואורגים ומייחלים לירושלים, לירושלים שנחשקת, לירושלים שאיננה, הם בעצם מייחלים ומתפללים ואורגים לירושלים שאנחנו מכירים, לירושלים שהיא ממש חלק מהחיים שלנו.
מדהים ומרטיט לגלות שירושלים של הפנטזיה בעיני נביאנו זאת ירושלים היומיומית המציאותית שלנו. אני אקרא את הפסוק. כה אמר אדוני צבאות, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש משענתו בידו מרוב ימים, ורחובות העיר ימלאו ילדים וילדות משחקים ברחובותיה. מעמד הדלקת האבוקות. השנה התכבדו בהדלקת האבוקות מפקדי צה"ל של היום ועימם דור העתיד, נכדיהם של לוחמי ירושלים במלחמת ששת הימים. בעת מלחמת ששת הימים הוטלה משימת שחרור ירושלים על פיקוד המרכז בפיקודו של האלוף עוזי נרקיס זכרו לברכה. הפיקוד הוביל את הכוחות לניצחון בקרבות לשחרור ירושלים, העיר העתיקה והכותל המערבי, ואיחד את שני חלקי העיר. במרכז יעלה מפקד הפיקוד האלוף נדב פדן יחד עם רב טוראי שובל גנץ, נכדתו של סמל ראשון אליעזר גנץ. גנץ לחם בחטיבת הצנחנים ונכדתו משרתת כמשה כיתש במחווה אלון. אבוקת החטיבה הירושלמית. החטיבה הירושלמית בפיקודו של אליעזר אמיתי פתחה את המלחמה בירושלים בהשתלטות על ארמון הנציב ולחמה בגזרה הדרומית של ירושלים בואכה רמת רחל. ביום הקרבות השלישי הגיעו הכוחות לשער האשפות ופרצו לרובע היהודי ובהמשך שחררו את גוש עציון. השקט שוב צונח כאן משמי הערב כדי את דייר מעל התהומות ושמש אדומה שקט לתחרה את הפסגות המגדלים והחומות. את אבוקת חטיבת ירושלים יעלה מפקד החטיבה אלוף משנה איציק גץ יחד עם צוערת איה שטמלר, נכדתו של יוסי לנגוצקי, מפקד הסיירת הירושלמית, שלחם בקרב ארמון הנציב ומוצא בפעמון. איה צוערת בקורס קציני חינוך בבה"ד 1. אימה יעלה טוראי שלמה מזרחי, נכדו של אלי מזרחי, שלחם בחטיבה הירושלמית. שלמה משרת כלוחם בחטיבת כפיר. תעלה האבוקה. חטיבת הראל. חטיבת השריון הראל בפיקודו של אלוף משנה אורי בן ארי עלתה לירושלים בחמישה ביוני 1967. משימתה הייתה להבקיע את המוצבים הירדנים שמצפון לפרוזדור ירושלים ולחבור להר הצופים. בסיום הלחימה הגיעה החטיבה למעברות הירדן. ציון תמה את
את אבוקת חטיבת הראל יעלה מפקד החטיבה, אלוף משנה אופיר זילברשטיין, יחד עם סרן גיא דהב, נכדו של צביקה דהב, מפקד גדוד שריון בחטיבת הראל. גיא משרת כמפקד פלוגה בצנחנים. אמו יעלה סמן יהושע ברוכי, נכדו של נחום ברוכי, מפקד פלוגת חרמש בחטיבת הראל. יהושע משרת כצלף ביחידה 101 של חטיבת הצנחנים. תעלה האבוקה. חטיבת הצנחנים 55. המשימה שהוטלה על מפקד החטיבה, אלוף משנה מרדכי מוטה גור, הייתה לחבור למופלאת הישראלית המנותקת שבהר הצופים. בפקודתו אמר מפקד הפיקוד, זכור את העיר העתיקה, עליך להיות נכון לפרוץ את החומה ולכבוש את העיר העתיקה. החטיבה פרצה דרך שער האריות והגיעה להר הבית ולכותל המערבי. אז נשמעה בקשר ההכרזה המרגשת, הר הבית בידינו. את אבוקת חטיבת הצנחנים יעלה מפקד החטיבה, אלוף משנה יניב בארות, יחד עם רב תוראי איילה שאול, נכדתו של גיל נתיב, שלחם בחטיבת הצנחנים. איילה משרתת כלוחמת בסוללת כיפת ברזל. יחד עימה יעלה סמל ראשון ריף לניר, נכדו של מייקל לניר, מפקד מחלקה בחטיבת הצנחנים, שלחמה בגבעת התחמושת. ריף משרת כמשק קישור לאום בפיקוד צפון. תעלה האבוקה. אבוקת חיל האוויר. חיל האוויר הכריע את מלחמת ששת הימים כבר בשלוש השעות הראשונות. בקרבות על ירושלים חיפה חיל האוויר על כוחות הקרקע ואפשר להם להתקדם אל עבר העיר העתיקה. אבוקת חיל האוויר יעלה מפקד טייסת 102, סגן אלוף עמיחי, יחד עם רב תוראי נועה צלניק, נכדתו של חיים פוזנר, סגן מפקד פלוגה בחטיבה הירושלמית, שלחם בקרב אבו תור. נועה משרתת כחונכת בבית הספר לטיסה בחצרים. תעלה האבוקת. תודה למעלי האבוקות וליחידות הלוחמות, למאיה אברהם וללהקת הבית. אתם מוזמנים לשוב למקומותיכם. שמחו את ירושלים וגילו בה כל אוהביה. חג ירושלים שמח, עיר בירתנו הנצחית. איפה הידיים שלכם? בוא נעשה שמח. אמא! כי עם ישראל חי וקיים. בחיים
שכחתי שבה הלכתי אני ודמתי נמצא בינו ובין השנו צרורות אז בידינו מעלת או נרקב או ממשדר הגלב שלום, ערב טוב לכם, חג שמח, עד כאן הטקס הממלכתי לציון יום ירושלים, מגבעת התחמושת.